שישי לפברואר 1923 מרנה. שני היקר, את המכתב של אימא אני מעביר אליך. אין חדשות מיוחדות אצלנו בפשט, רק זה שקוטו שקוטו פה בפשט ועומדת להתחתן, בדיוק אתמול ראיתי אותם. קאטו חיכתה, עשתה טוב שחיכתה עד שבחור כל כך טוב, כל כך בסדר. אני יכול להגיד שזה מזלה. עושים את ה... הם נתנו לעשות להם את הבגדים, לקרוא בגדים, קונים רהיטים וכולי. במכתב הזה מחיכיתי שאני אוכל לכתוב לכם שאלף קורונה את הרווחים, את המשכורת או את הרווחים הראשונים קיבלתי בעבודה של רופאה. הייתי מאוד מבסוטה, תתאר לעצמך שאלה קבלת הכסף הראשון. מחר כנראה, מחר בערב אנחנו נראה את זה ש... לרופאים בבית חולים היהודי. איפה ש... לא כל כך מבין. אני אדווח בפעם הבאה. תכתוב על עצמך, לא אין פה. כן.